ליגת הבורסה לניירות ערך. שאנחנו חייבים לקחת נקודות משלוש הקבוצות הגדולות ששיחקנו נגדם, ועשינו את זה. אבל אם לא נמשיך באותה מתכונת מול הפועל ירושלים, אז בעצם לא עשינו כלום. אני מודע לך. שריקת הפתיחה למחזור ה-22 בליגת הבורסה לניירות ערך. בצהוב מכבי נתניה, בלבן זוהי הפועל ירושלים. שבגיל 22 יש להם 100 משחקים, אין הרבה שחקנים בכלל שיש להם מעל 350 משחקים בליגה, ולדני עמוס יש. זלטנוביץ' עכשיו, בועט! זה יהיה כדור קרן. ונתניה יוצאת להתקפה, והגנה של הפועל לירושלים לא מוכנה, וזה יכול להיות מצב מסוכן. אמיר ברקוביץ', עכשיו תבוא השריקה, יבוא גם הכרטיס, הצהוב הראשון במשחק הזה, כדור חופשי של מכבי נתניה. הנה יובל אשכנזי, זלטנוביץ' מחכה לכדור הזה, אשכנזי מחליט לבעוט! אוהו, זה היה קרוב, אלמלא העדיפה של אדלי, יכול להיות, יכול להיות. זה מהכדורים המסובכים שניבטים להפועל ירושלים, ואדלי יודע להציל כדורים כאלה. מה, קודם דיברנו? כנראה שהשחקנים האלה שהזכרת לא הוכיחו את עצמם. גררו! זה בידיים של עמוס, מה אתה אומר ג'ימי? אולי השחקנים האלה לא הוכיחו את עצמם על הדשא של הפועל ירושלים, אבל אשכנזי ממשיך, מוצא את גנדלמן, גנדלמן אל הרחבה, סלטנוביץ' לא הגיע, אינו הגיע, אינו מנסה לבעוט, אינו בועט! זה בידיים של אדלי. מכבי נתניה שהייתה בדקות האחרונות עם פחות שחקן, עכשיו מכניסה את פרפה גויגון, שחקן מצטיין. ברקוביץ', זלטנוביץ' מסתובב, בועט! יופי של סיבוב, יופי של בעיטה, לא מספיק חזקה. גויגון הוכשל, והשופט אוהד אסולין החלטי שורק, מורה על הנקודה הלבנה. אגבדיש הוא לא זה שמבצע את העבירה. בתוספת הזמן של המחצית הראשונה, איגור זלטנוביץ' מול אדלי. איגור זלטנוביץ' בועט, איזה פנדל. אדלי הולך אל הפינה הזאת, כמעט גם מגיע, אבל זה כל כך מדויק, כל כך חזק, הפנדל הכי טוב שיכול להיות, בעיקר שהוא ברשת גם. 1-0 למכבי נתניה. דרך פעם ראשונה שאנחנו רואים, חוץ מההתקפה הקודמת, שאנחנו רואים שחקן של הפועל ירושלים שבא מחוץ לרחבה ונכנס פנימה במהירות, והוא ידע איך להיכנס בין שני השחקנים, הוא אילץ אותם לעשות עליו את האווירה. את השער הזה, שער היתרון שיוריד את מכבי נתניה להפסקה עם 1-0, הנה אסולין סוגר את המחצית הראשונה, סיכום של ג'ימי טו. רייטן אובקר יעלה עכשיו להופעתו השנייה במדעי הפועל ירושלים. למעשה סיוור יהיה בהרכב מאוד מאוד התקפי, 4-4-2 עם שני חלוצים. מי שיפנה את מקומו כמובן הוא רוסלן ברסקי שנפצע. למחצית השנייה בין מכבי נתניה בצהוב להפועל ירושלים בלבן, יוצאת לה לדרך. אני גם חיכיתי. בדש, ואולי עכשיו! זה היה קרוב. וויליאם אגדה עם הכדור הזה. ממש קרוב. גם כן קצת זה תנומה קטנה של ההגנה של מכבי נתניה, איך עוזבים אותו כך. הכדור הזה יהיה של הפועל ירושלים, שמקבל את תגבור בחלק הקדמי בדמותו של ברייט. רגע, אגדה! איזה יופי של גול! איזה יופי של גול! שוויון אחד! וויליאם אגדה נוגח במדויק מעל דני עמוס. רגע, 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 האם אני רואה מה שאתם רואים? אולי על סנטימטרים. כן, רגע, בודקים את השער הזה, בודקים את השער, ויכול מאוד להיות שחק... הספקתי לחטוף שיחה במחצית. אין שער, יש נבדל. גויגון, אברהם,
הכדור של ברקוביץ' בידיים של אדלי. יש עבירה של ויליאם אגדה על רז שלמה, הכדור של מכבי נתניה. צהוב. אני בטוח שהיום הזה הוא רצה להיות עם חולצה אדומה בדרבי שיהיה בתל אביב, אבל תחת זאת הוא מוצא את עצמו במכבי נתניה. יש שם עבירה, אין שריקה של אסולי, רק עכשיו כשהכדור יוצא. אשכנזי, קרם ג'אבר אל הרחבה, סלטנוביץ' בועט, חלס, חלס, ככה לא מחמיאים את אדלי. סלטנוביץ' מנסה משהו מרחוק וזה לא כל כך מצליח לו. התרומה של ביטון לא הייתה מי יודע מה. גנדלמן, אשכנזי, בועט, אדלי עודף פעם אחת. רגע, אשכנזי חוזר אל הכדור הזה, מנסה ליפות. בהפועל ירושלים, גל לפלר, אנחנו איתך. כן, זיווריה כבר בחילוף הקודם ראה שהאמצע שלו קצת דליל, ולכן הוא מכניס שני שחקנים כדי להכניס גם תריל את האנטו. הוואקה השטה ומידן כהן ייכנסו לקישור. מה שמבקש מזיו הוא כמה שיותר ללחוץ את שחקני הקישור של מכבי נתניה, אביב אברהם ויובל אשכנזי, וגם במכבי נתניה תכף יערי חילוף אטריק תומאסי בהופעת בכורה. תומאסי בן 27 מגן החלוץ. מצד אחד הוא מזמן אליו, מצד שני הוא עושה צעדים אחורה שיבוא אליו כדי להראות לו את הצהוב, גם לגנדלמן על ההצגה כנראה וגם לבדה שם בדחיפה. כן, הדחיפה היא מיותרת. הנה ברייט, עוד אחד שלא שיחק תקופה ארוכה ומקבל לחזור לחושר בהפועל ירושלים. דני עמוס במקום מסכל ניסיון כיבוש. עוד חילוף בהפועל ירושלים, הראל שלום ייכנס לשחק. ויליאם אגדה שכבש אבל השער שלו לא הוכר יוצא. בן אלעם רוצה לחזק את הקישור, רוצה שחקנים מסיביים, שחקנים חזקים, שחקנים שיש להם גם משחק ראש טוב. וגנדלמן הוא כזה. זה 2-0! או, הנה, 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 לא רואים דבר כזה בכל יום. הצהוב חוגג. אז לפעמים הוא עושה את הפעולות כמו שצריך, ולפעמים הוא עושה את הטעויות ואת השטויות כמו שצריך. איפה הוא נמצא? אין שוער בשער. שוער הוא כל כך מוכשר, הוא עושה דברים כל כך... פרפגו יגון, בועט! העטיפה היא של אדלי, סלטנוביץ' היה קרוב, עכשיו פייר מנסה להגביע. תם המשחק! בן אילם מודה למי שצריך להודות, האוהדים של מכבי נתניה מודים לו בגדול, וזה האיש שכובש פעמיים.